כן, ויחץ יעקב משנתו ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. מה זה ואנוכי לא ידעתי? אנוכי, א', זה אריה, אחר כך יש לנו את הנון, זה נשר, קרוב ויעקב. אז אכן, יש השם במקום הזה, אכן, בסדר. א', אריה, נשר, קרוב, אבל יעקב, לא ידעתי שגם אני נמצא למעלה. מפה רואים מעלה של יעקב אבינו, שהיה יעקב אבינו נמצא תחת כיסא הכבוד. רגל רביעית במרכבה, יעקב אבינו, משתבח שמו לעד. אבל כל הכוח וכל הגדולה של יעקב אבינו, הענבה. הוא אומר, אם הייתי יודע שהמקום הזה קדוש כזה, לא הייתי יושן. אף על פי ששם התגלה לו הנבואה, והקדוש ברוך הוא גילה לו בנבואה, ואמר לו, אני שמו שמרתיך בכל אשר תלך, ואביא אותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך. עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך, הכל תקבל הכל. יעקב אבינו מבטר על הכל, אומר, אם הייתי יודע שהמקום כאן קדוש, לא הייתי יושן. שואל הרחיים הקדוש, מה קרה? למה יעקב אבינו לא היה יושן? הרי אז מה? המקום קדוש. עכשיו אתה יודע. לא ידעתי. עכשיו אתה יודע שהמקום קדוש. אלא אומר יעקב אבינו, אם הייתי יודע שהמקום קדוש, הייתי עושה הכנה ראויה. אבל ככה בהפתעה, שפתאום שקעה השמש, שקעה השמש פתאום, והתגלה הקדוש ברוך הוא אליו בחלום, זה יעקב אבינו לא היה מוכן. אז למה הוא רצה דווקא שלהיות מוכן? כדי להתכונן לנבואה. אם היה מתכונן טוב לנבואה, הוא היה זוכה לגילוי אלוקים בהקיץ, ולא בחלום. לכן יעקב אבינו אומר, ואנוכי לא ידעתי, שאם הייתי יודע, לא הייתי יושן במקום קדוש קדוש. עוד נקודה, אומר יעקב אבינו, השתבח שמו לעד, כשבא אליו, אמר לו הקדוש, אמר לו, שלקח לו אליפז את הכל, אז מה כתוב? ושמרתיך בכל אשר תלך, גילו עזובך עד אשר עשיתי את אשר דיברתי לך. ואז יעקב אבינו אומר, לחם ולבוש, אומר יעקב אבינו, אם הוא שמרני השם בדרך הזה, נתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. יעקב אבינו שואל, לחם לאכול ובגד ללבוש. בשביל מה להגיד לחם לאכול? בטח שלחם זה אוכלים ובגד לובשים. למה יעקב אבינו צריך לומר? ונתן לי לחם לאכול, לחם למה? לחם בשביל להסתכל עליו? אלא יעקב אבינו מלמד אותנו כלל, תדע לך, גם כשיש לך לחם, אתה צריך להתפלל שהלחם הזה תזכה לאכול אותו. כמה אנשים מסכנים חולים לא יכולים אפילו לאכול לחם? יש לחם, אבל אתה יכול לאכול? לא כל אחד יכול לאכול. זה עם סוכר, זה עם לחץ דם, זה עם לחץ ריאות, ולבגד ללבוש. אתה רואה בגד, תתפלל. כל דבר תפילה. תתפלל להשם שייתן לך כוח ותוכל תמיד להתלבש בכוחות עצמך. אנשים מגיעים לגיל שכבר פתאום הוא לא יכול אפילו להתלבש. הוא צריכים שילבישו אותו, צריכים שיאכילו אותו. כמו... אתה מתפלל להשם על כל דבר. אין דבר כזה שנקרא טבעי. כל דבר צריך תפילה. גם ללבוש בגדים צריך תפילה. מי אמר שתקום בבוקר אתה יכול ללבוש? היד כואבת, הוא לא יכול אפילו ללבוש את הבגד. הוא צריך שמישהו ילביש לו. אבל רגליים, ללכת. אתה קם, אתה לא יכול ללכת. לאכול לחם, אתה לא יכול לאכול. אם אתה לא התפללת על זה, יכול להיות שלא תצליח אפילו לאכול אפילו לחם. לא דייסה ולא כלום. צריכים להאכיל אותך. לכן תמיד תמיד צריך האדם להתבודד, להתפלל להשם על כל דבר. אומר שם, תצליח אותי, את אשתי, תצליח את הילדים, שנוכל להיות בריאים, שנוכל תמיד להיות בריאות, בבריאות שלמה ואיתנה, לעבוד אותך באהבה, הילדים שיזכו לאהוב אותך, לעשות רצונך, לחזור בתשובה שלמה, תשמוע על עם ישראל, יהיה רצון, בפני אבינו שבשמיים, שיקרב לנו את הגאולה, ואומר די לצרותינו, וישלח לנו משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.